הסיפור הבא נקרא תמי על ארבע. הייתה לנו חברה פעם, קראו לה תמי, אבל אנחנו קראנו לה תמי על ארבע, כי היא תמיד הייתה יורדת על ארבע כשהיינו באים. הרגלנו אותה ככה. אחרי זה היינו מקלחים אותה, מנקים אותה מכל הזרע, ומנגבים לה את הדמעות שהיו תמיד מצטברות לה בזוויות העיניים. אבל יום אחד היא התייבשה לגמרי, לא הסכימה אפילו למצוץ. התחלנו לדאוג. עודד ניסה לעשות לה אווירון כמו לילדה קטנה, אבל היא נשכה לו את הזין. אנחנו לא טיפשים, הבנו שהיא לא במצב רוח, אז עזבנו אותה בשקט. למחרת חזרנו ומצאנו אותה מתה. הטביע את עצמה באמבטיה, מסתבר. היינו עומים, לא הבנו למה היא עשתה את זה. בכל זאת, הכנרת מתייבשת, לא חבל על כל טיפה?